סתם בקבלה, כי יש לך את העולמות, הצילות, זה יש לך מקיף לעולם הצילות, המקיף של האינסוף. בכל מקרה, יש לנו משהו שמקיף את סך כל הדברים. איך שלא נסובב את זה? ועכשיו, מה אנחנו יודעים? זה הבנו עד כאן. אוקיי. עכשיו השאלה היא, עכשיו, האם יכול להיות שיש שתי ישויות שמקיפות? האם מוכרח, למה לא יכול להיות שיש שתיים? כי יש אחד שעוטפת שניהם. כי אם יש שתיים, אז הוא אומר שזה עוטפת שניהם. איך אפשר לצובב את זה? זה לא משנה. כאילו, אתה לא יכול, אתה לא יכול להתחמק מזה. אתה לא יכול להתחמק מזה עכשיו. לכן, אוקיי. רגע, אבל דיברת בפקן על מה על נכון, נכון, עכשיו, בוא, אוקיי. עכשיו. מה זה אותו הישות שעוטפת את המקום? מה יותר גדול מכל המקום? מה יותר גדול מאינסוף זמן? מה יותר גדול מאינסוף מקום? הדבר שבתוכו נמצא המקום והזמן. והמקום והזמן בתוך מה נמצא? בתוך אין מקום וזמן. כי זה לפני הזמן והמקום. מה זאת אומרת לפני? לא הכוונה שלא היה מקום וזמן. הכוונה כרגע, לא יש לי קשה להבין את זה, אבל כרגע המקום הזה, הכיסא הזה, הוא איננו. כי בלפני המקום והזמן אין מקום. אז אם אין מקום, אין כיסא. לא, כשאני אומר אין מקום, לא הכוונה שהקוסמוס ריק. הכוונה שאין מרחב מקום. אין מקום, זה לא חלל, זה לא חלל ריק, כי זה אומר שאין חלל. זה יותר מזה, זה לא, כי אנשים חושבים כלום, זה הכוונה ספייס ריק. זה לא ספייס ריק, ספייס ריק. זה מקום ריק, זה מקום ריק. נכון. ספייס זה נקודות. מלא נקודות. שגם הספייס הזה גם קיים בציר זמן. ומה שעוטף את המקום ואת הזמן, זה משהו שהוא ללא מקום וללא זמן. עכשיו, יש לנו פה... איך הגענו לזה? תנסה לחשוב, מה שאתה צריך לעשות זה לשאול את עצמך, דבר כמו שאמרתי באתר, דבר אחד עד הסוף. נגיד, אני דוגמה, תשאל את עצמך למה אני רוצה את מה שאני רוצה. דוגמה, סתם, אוקיי, ואז אתה הולך, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, אז אני צריך להבין מאיפה בא הרצון שלי, אני צריך להבין מי אני, צריך להבין מה זה המציאות, מה זה המקום והזמן, ואז אתה מבין, ואז בסוף אתה שואל מה זה מקום וזמן, הם בתוך מציאות שבה אין מקום וזמן. שמהפרספקטיבה שלה היא לפני המקום והזמן. אוקיי. היא ללא, כי המקום הוא צורה של משהו, והזמן הוא צורה של משהו. ולפני כן, אנחנו באין מקום ובזמן. עכשיו, אם אנחנו נבדוק את זה, אנחנו נראה, שמבחינתנו לפחות, אין מקום ואין זמן זה אותו דבר. משהו לא ברור. כן, מה לא ברור? אז המקום והזמן אין שמעניקים צורה למציאות, או להפך? השאלה היא, כשאת אומרת המילה מציאות, למה את מתכוונת? אני, תלוי על מה. המציאות שלנו זה בתוך מקום וזמן. אוקיי, יש לנו מקום וזמן, ובתורה יש מלא דברים. שזה מקום וזמן צורה. בסדר? מקום, זמן וצורה מסוימת באותו מקום וזמן. כשאני אומר עכשיו מציאות, התכוונתי מציאות יותר, יותר גדולה ממקום והזמן. אוקיי. ולמרחב על הזמן? יש השפעה על המציאות, או שההפך הוא הנכון? אם המציאות, אם הוא בתוך המציאות, אז המציאות, המציאות מחליטה. ברור. אין לו שום השפעה, הוא מצד, זה כמו של האצבע, אין השפעה כי היא היד. זה כבר בעצם? כי קודם דיברנו על זה, על שתי הישויות האלה, שהן בעלות הכוח המשמעותי שמניע בעצם. שזה נכון. אותנו. השאלה, מה מניע אותם? אם המציאות, בדיוק. נכון, והנה הגענו להבנה. אבל אבא... זאת אומרת, אז המציאות הזאת היא בעצם כאילו האלוהים, היא זו ש... נכון. עכשיו, עכשיו נשאל שאלה. רגע, מה מעבד הכלום? שחכה, שנייה. עכשיו נשאל שאלה. האם קיומו של הכיסא הוא מחויב המציאות? האם יכול לא להיות כיסא? יש פה כיסא, האם יכול לא להיות כיסא? כן. כן, אז זאת אומרת שקיומו של הכיסא הוא לא מחויב, הוא אפשרי. הוא יכול להיות ויכול לא להיות, נכון? אבל האפשרי הוא מחויב. כי תמיד הוא יהיה כפוטנציאל. נכון. עכשיו, האם הפוטנציאל שיהיה כיסא, בוא נלך בסוף למקום ולזמן, בסדר? האם, תכף נלך לפוטנציאל. עכשיו, על המקום והזמן. המקום מחויב להיות קיים? לא, כי יש זמן. יכול להיות רק זמן? אולי. אנחנו חווים מקום וזמן, אבל בעיקרון, יכול להיות רק זמן. כאילו, המקום הוא לא מחויב במציאות, כי עובדה שיש זמן, והזמן הוא לא מחויב במציאות, כי עובדה שיש מקום. הם לא מחויבים, הם אפשריים. עכשיו שיש זמן ומקום, אז אתה אומר איך יכול להיות זמן בלי מקום, או מקום בלי זמן. באותה מידה יכול להיות שיש עוד מימד שלישי שאנחנו לא מכירים אותו בכלל, שאם הוא היה קיים, היית אומר, הוא לא יכול להיות בלעדיהם. אבל יש משהו שהחליט שיהיה מקום, משהו שהחליט שיהיה זמן, כאילו זה עשוי. אבל לגבי הפוטנציאל,
האם הפוטנציאל הוא מחויב המציאות? לא. למה הוא לא מחויב המציאות? שנייה, למה הוא לא מחויב המציאות? כי עצם זה שאנחנו שואלים האם הוא מחויב המציאות, זאת אומרת שבתיאוריה הוא יכל לא להיות, זאת אומרת שהוא יכל לא להיות קיים. עצם זה שאנחנו שואלים האם מחויב שיהיה פוטנציאל, פירושו שלא מחויב שיהיה פוטנציאל. עצם זה שקיימת שאלה האם הדבר מחויב, האם קיומו מחויב, זה אומר שקיומו לא מחויב. נכון, לא, לא, יש סוף. האם מחויב שיהיה מקום בזמן? יש סוף. האם זה מחויב? יש סוף. האם זה מחויב שתהיה מציאות שהיא מעל המקום בזמן? כן. גם לא. כן. אני אסביר לך למה. שנייה. אנחנו, זה מה שנקרא מסע אל מחויב המציאות. אנחנו מנסים... זה כאילו משחק מילים. לא, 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 שנייה, לא, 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 שנייה, שנייה. אני רוצה להישאר ברמה הפשוטה יותר. הכיסא שהוא אפשרי, האם הוא לא גם מחויב מפרספקטיבה מסוימת? זה אחר כך. אוקיי. זה אחר כך. אנחנו הולכים שלב שלב. אוקיי, בסוף התהליך נגיע לזה שהכל אחד, ואז גם המחויב הוא אפשרי, וגם אפשרי. אני מחויב פה עם השניים שתפסת פה עדיין. אבל מה שאת אומרת זה נדרש איזה זמן בכדי שזה יהיה אפשרי. חכי, חכי, חכי. חכי, אנחנו הולכים שלב שלב. שלב שלב. רגע, רגע, אתה עדיין אמרת לי זמן במקום, ומה יצר אותם. מה מהווה אותם? מה זה זמן? לא מה יצר אותם? מה זה? לא יצר אותם, תמיד קיים, אבל מה זה? מה זה עשוי? מה זה? לא שואל מה יוצר אותה זמן, תמיד קיים, הזמן ותמיד קיים מקום, אבל מה זה זמן? מה זה? מה זה עשוי? זה שאלת המפתח, מה זה זמן? מה זה מקום? אז אתה מבין שיש משהו אחר, שהוא ללא מקום וזמן. איך אתה מבין את זה? הוא יכול להיות עשוי במקום, הוא יכול להיות עשוי במקום. המקום יכול להיות עשוי במקום, לא, אמרנו שזה עשוי מאין מקום. מה זה מקום? הוא, המקום עשוי מ-X כלשהו? כן. ה-X הזה או שהוא עם מקום או שהוא בלי מקום, נכון? עכשיו, אם הוא עם מקום, אז הוא לא, אז לא פתר כלום, אנחנו שואלים מה זה, מה זה המקום. אז מה זה חלק לומר? שהוא בלי מקום. זאת אומרת, מה שמעווה את המקום... אני שואל ש... כן, אוקיי. מה אתה אומר? אתה אומר שמה שמעווה את המקום בזמן זה חוסר מקום בזמן? כן, שבמקרה זה ישות אחת. אני רוצה להסביר למה. לגבי הנושא של מחויב. האם מחויב שיהיה מקום? לא. עובדה שיש זמן. האם מחויב שיהיה זמן? לא עובדה שיש מקום. הם לא מחויבים. יש, הם רק אפשרות. יש המקום הוא אפשרות והזמן הוא אפשרות. עכשיו, אז מה אנחנו הולכים? מה, מה, אז מה מחויב? אז בוא נגיד שאין זמן למקום, אוקיי? אולי אין זמן למקום. אז מה יש לנו? כלום. נכון? אבל כלום אמיתי. כשאני אומר כלום, אני לא מתכוון למקום ריק. כלום זה כלום. מה זה כלום? מה זה כלום? מה זה כלום? זה התשובה. הדבר שאתה לא יכול להגיד זה זה. זה התשובה. אם היית יכול להגיד זה, זה לא כלום, זה משהו. אני יודע, בשביל זה נשאל, מה זה כלום? כלום. אין דבר כזה. אין דבר כזה. כלום זה ההפך של מה שיש. בסדר? מה שישנו, ההפך שלו. כלום זה החיבור של המקום הזה. בכל מקרה, עכשיו השאלה נשאלת היא, האם קיומו של הכלום הוא מחויב המציאות? קיומו של כלום? כן, כי אמרנו שזמן המקום זה לא מחויב. אני מנסה למצוא מה מחויב במציאות. מה חייב להיות קיים בטוח? כלום. עכשיו, בוא נעשה את זה בגיון. האם זה מחויב שיהיה כלום? אני אגיד לא, אולי אין כלום. אז מה יש? יש הכל. מה זאת אומרת יש הכל? תסתכלי. בואי נגיד שעכשיו אנחנו מוחקים את המקום ואת הזמן. מה נשארנו? כלום. עכשיו, מה מהווה את הכלום? מה הכלום עשוי? כלום. מההיעדר שלו. מחוסר הצורה. אם כלום זה צורה, אז אנחנו רואים בלי הצורה של הכלום. אז מה קיבלנו? עוד כלום. מה קיבלנו? עוד כלום. מה קיבלנו? כלום. יכול להיות שהכלום עשוי מכלום ב', מכלום ג', מכלום ד', מכלום ה', בסדר? יכול להיות. אבל מהצד שלנו יש הבדל בין כלום א', כלום ב', כלום ג', לא, זה כלום, אין הבדל. יש לך הבדל בין הכלום, יש לך הבדל בין היד הזאת, ליד הזאת, ליד הזאת, אין הבדל, זה אותו יד, זה אותו, מבחינתנו זה ישות אחת. אין הבדל. זה פעולות אחרות. לא, אין, אין פעולות אחרות, זה כלום. אין מקום וזמן, זה אין מקום וזמן, נגמר הסיפור. זה... או, אם זה באותו מקום וזמן, איך זה עושה פעולות אחרות? זה אותו מקום, אותו זמן, אותו ישות, אותו תודעה, זה אותו דבר. כל מה שאני בעצם בא לומר, אני אתן לכם כמה כיוונים. תבינו, זה דברים צריך להבין אותם. זה הכל דברים למרשה. אני אתן לכם כיוון. למה נגיד, מה התשובה לשאלה מי ברא את אלוהים?
התשובה לשאלה הזאת זה שמי שיבין מה זה אלוהים יבין שאין שאלה. למה? כי כאשר אתה חושב שאלוהים זה ישות מצומצמת, שהוא אפשרות, כי יש אלוהים ויש עולם, זאת אומרת, ומי ברא את אלוהים? נכון? כי הוא רק אפשרות. כן. יש עולם, יש אלוהים, מי ברא את אלוהים. אבל אם אתה לדוגמה מבין שאלוהים זה האין מקום בזמן, אז מי ברא אותו? ההיעדר שלו. נגיד שאלוהים זה, אז מה הגענו? הגענו? אז נגיד שנאמר שמישהו ברא את אלוהים, שמישהו ברא אותו, שמישהו ברא אותו, בעצם לא אמרת בזה שום דבר. כי אם אתה מבין שאלוהים זה אין מקום בזמן, אז לא שייך לשאול מי ברא אותו. כי גם אם נאמר שברא אותו 30 לפניו, זה אין איזה שום משמעות, כי זה אותו ישות, זה אותה ישות, זה כאילו אין, זה הדד אנד שלך, אין לך פה אפשרות להתקדם. בכל מקרה, איך שאנחנו מסובבים את זה, אנחנו מגיעים למסקנה שמה שמחויב המציאות זה הכלום. עכשיו, ואני רק אגיד שגם אם אני לא... אז השור של הכל בעצם זה כלום. נכון, עכשיו אני רק אגיד שגם מה שאני אומר עכשיו זה לא נכון, גם הכלום הוא לא מחויב. ברור, אבל תחכי. רגע, אני רק רוצה להסביר, בוא נעצור כאן. שנייה. הכלום הוא מחויב המציאות. עכשיו, פה, בוא נעצור פה. פה יש משהו שהוא לא הגיוני. מה לא הגיוני? ותתרכזו, כלום פירושו, אין מקום, אין זמן ואין פוטנציאל. כי הפוטנציאל האינסופי עשוי מדבר שבו אין אפילו את הפוטנציאל. כי מה עשוי הפוטנציאל של המציאות? נגיד שיש... אבל זה לא הגיוני. כאילו משהו פה לגיוני, מצד אחד... אם אתה אומר שיש פה... מצד אחד בוודאות שיש פה כיסא, כי גם אם נגיד שזה חלום, גם נגיד שזה... יש כיסא. כי נגיד שזה כיסא בחלום, אבל יש כיסא, יש כיסא, אז כחלום, כמשהו. מצד שני, אתה מבין, זה מה שרבי נחמן אמר, שמוכרח לומר בו שני הפכים, יש ואין. מוכרח לך שיש, כי יש, ולא יעזור לך, אתה לא יכול להתחמק מזה שיש, יש, לא יעזור. צורת, יש. אין מה שאתה חושב, כאילו, משהו יש, איך, תגיד טוב, אני לא מבין, אבל אז יש לא מבין. מצד שני, אתה גם מבין ב-100% שיש, ואתה מבין ב-100% שאין. נראה, את הדבר הזה הוא ב-100% יש לו, 100% איננו בו זמנית. אוקיי? זה הדבר. עכשיו, מי שלא מבין את מה שאמרתי עכשיו, אז הוא בורח לפתרון הפשוט ביותר, אומר, הכל קיים כל הזמן. אבל זה לא, אבל זה, ואז כאילו הם מתווכחים, מי ברא את העולם? אלו אומרים, אלוהים חידש את העולם יש מאין, ולא אומרים לא, העולם תמיד קיים. אבל העולם תמיד קיים, או המקום והזמן תמיד קיים, זה לא פותר את השאלה, שזה נכון, שבאמת המקום הוא אינסופי והזמן הוא אינסופי. אבל הם מתהווים כרגע, זה, למרות שזה לא שייך להגיד כרגע, כי זה עוד אין מקום, לא להגיד, עוד אין זמן, לא להגיד כרגע, שם אין זמן בכלל, המקום והזמן עשויים מכלום. והכלום הוא מחויב. למה, למה קיומו של הכלום הוא מחויב? כי לא יכול לא להיות כלום. כלום לא יכול לא להיות קיים. אני רוצה להסביר משהו, דוגמה. נגיד שיש לנו בחדר שטח, נכון? X, שטח X. Okay. אם אנחנו נכניס או נוציא מתוכו דברים, השטח נשאר אותו שטח. נכון? נכון או לא נכון? Okay. יש פה שטח. אם אנחנו okay. נכניס או נוציא דברים לחדר, השטח נשאר אותו שטח, נכון? נכון. אותו דבר, זאת אומרת שהשטח הוא תמיד קיים. נכון. המקום תמיד קיים, אתה יכול להוסיף, להוריד, אבל הוא תמיד קיים. מה זה אומר? שנגיד המפץ הגדול, נגיד ככה את המפץ הגדול, בסדר? זה לא שלפני לא היה כלום ועכשיו יש עולם, לא, לא. לפני לא היה כלום ועכשיו יש גם עולם. כי הכלום הזה נשאר. אתה לא יכול להעלים כלום. אם אתה מכניס עולם ומוציא עולם, הכלום נשאר, כי הוא עוטף. תחשבו שיש משהו, מעטפת, שבתוכה יש את המפץ הגדול, שבתוכה יש את העולם. אבל המעטפת היא תמיד קיימת, זה מה שנקרא סובב כל העלמין וממלא כל העלמין. זה הנושא של הממלא והסובב. זה העניינים האלה. בכל מקרה, בסופו של תהליך הבנו שיש פה שני הפכים. שמצד אחד יש נפרדות, שהבסיס שלה הוא מקום וזמן, פוטנציאל סופי וכו' וכו' וכו', עד הנפרדות שלנו, צבעים, צורות, צלילים וכו' וכו'. ובו זמנית הכל אחד. בו זמנית. בו זמנית. זה יש ואין בו זמנית. זה קודם כל ההבנה הראשונה שצריך להבין בסיפור. אז זה האלוהים. עכשיו, חכה. אז האלוהים שכרגע אנחנו מדברים עליו, הוא ההוויה של המציאות. האין מקום וזמן לומר שאלוהים ברא את העולם יש מאין, זה חוסר הבנה. כי הוא לא ברא יש מאין, אלוהים הוא העין. העין מהווה את היש.
מה שישנו עשוי ומה שאיננו. עכשיו... זה מה שאתה אומר שהמפץ בעצם רק גילה את היש. כי היש היה קיים. המפץ, תיאור את המפץ? תיאור. תיאור את המפץ לא אומרת כלום בכלל. כי הם אומרים שאולי לפני כן היה עוד יקום.